שלום, אני שלומית ליקה, אני עורכת ואני מנהלת את מועדון הקורות בסלונה. ההוצאה של שי סנדיק ספרים היא אחת ההוצאות שאנחנו יותר אוהבות במועדון. הספרים נהדרים, יפים, גם העטיפות שלהם, ובעיקר התכנים שלהם. אליזבת איננה, כל הר וגבע, לשכוח, זה ספרים שזכו בפוסטים ובביקורות נהדרות. אנחנו ממש, היה לנו חבל לשמוע שההוצאה נקלעה לקשיים, ואנחנו מאוד רוצות שההוצאה תמשיך וכולם יזכו לקרוא את הספרים היפים ששי מוציא. נשמח נורא אם תתרמו להם, ותודה. קוראים לי שלומית, אני בלוגרית ספרים. הוצאת סנדיק היא הוצאה קטנה שהביאה גוון חדש ומרענן לשוק הספרים שהולך על בטוח. אני מאוד אוהבת את הבחירות הייחודיות שלהם, התרגומים המוקפדים, הכריכות היצירתיות, הקשר שהם יצרו עם הקהל. אני יודעת שכשאני קוראת ספר של סנדיק ספרים, צפויה לי חוויה מלהיבה, וכחובבת ספרים חשוב לי מאוד שההוצאה הזאת תמשיך ותתקיים, ואשמח אם תתרמו לה. שלום, אני שי סנדיק, מתרגם ומייסד הוצאת סנדיק ספרים, שאותה הקמתי לפני קצת פחות משנה. בסנדיק ספרים, כל ספר שאני בוחר להוצאה הוא ספר שנגע לי בלב. הוא ספר שאחרי שקראתי אותו והגעתי לעמוד האחרון, נשאר אותי עוד הרבה זמן אחרי הקריאה. עורר בי מחשבות, רגשות, ושינה לי את זווית הראייה על העולם. ואת אותם תחושות, מחשבות, רגשות, ואת אותה זווית ראייה חדשה, ביקשתי להביא לקוראים שלי. עשיתי את זה בששת הספרים שאני וחבריי אנשי הספר הוצאנו בשנה האחרונה. בתבונה ורגישות של ג'יין אוסטין, במאחורי המסכה של לואיזה מיי אלקוט, בשקשוק המפתחות של פיליפ קלודל, בלשכוח של פרדריקה אמליה פינקלשטיין, באליזבת איננה של אמה הילי, וגם בכל הר וגבע, שמספר את הסיפור האמיתי של משפחת פון טראפ. היו לנו הרבה חלומות, ובגלל שאני איש ספרות טוב, אבל איש כלכלה וניהול קצת פחות, אז מרוב חלומות נאלצתי להקפיא את פעילות ההוצאה. ועכשיו אני מבקש את עזרתכם, כדי שתוכלו לעזור לי ולחבריי, אנשי הספר, להמשיך עם החלומות, להביא לכם ספרים טובים, מוקפדים בתרגום ובעריכה, ושנוכל להמשיך וליהנות. ולכן אני מבקש את עזרתכם. תודה רבה.